טוב, רב שיינברגר, אתה יודע, בעידן שלנו, שכל הוויכוחים הם דיכוטומי, אומר לי מה מגזרך ואומר לך מה עמדתך בכל נושא שעל סדר היום. אז בכל הנוגע לעסקת חטופים, באופן קטגורי וכללית, המפלגת הציונות הדתית וגם שבע ציבור הציוני דתי כקטגוריה כללית מאוד, לפחות כך זה נשמע ממבט חיצוני, הוא לא מתנגד לעסקה, אבל הוא מאלה שלא ממהרים לתמוך. ומבקשים לוודא עוד דברים לצד העניין הזה. יש קולות אחרים גם בתוך הציונות הדתית. הרב דוקטור דניאל ארטמן, נשיא מכון שלום ארטמן, הוא מציג עמדה שונה, והעמדה שלו, כך לדבריו וכבר נשמע, היא לא למרות היותו ציוני דתי, אלא לדבריו בשל היותו ציוני דתי. הרב דוקטור דניאל ארטמן איתנו על הקו, שלום. שלום לך. שבת החטופים ערך עליון, ואתה אומר את זה בשל תפיסותיך הציוניות דתיות. כן. מדוע? אחד החידושים הכי מעניינים בציונות הדתית, הוא הוספה של קטגוריה, בנוסף למצוות בין אדם לחברו, ובין אדם למקום, לבין אדם לציבור, ובין אדם לקהילתו. הציונות הדתית הבינה שחזרתנו לארץ, ללאומיות וריבונות, מחייב חשיבה נוספת. ואנחנו יוצרים ריבונות, והריבונות הזאת, הקהילה הזאת, מחייב אותי גם כאן, גם כן. עכשיו, המקרה של חטופים הוא מקרה קלאסי, שבו אני צריך לשאול את עצמי, מה החובה הדתית שלי לעם שלי? ואתה יודע, הרבה מהוויכוחים אחרי אודות החטופים, זה ויכוח לשם שמיים. צריכים להיות, יש לי עמדה, אבל עמדה מנודדת, יש שאלות קשות. מה המחיר? וזו שאלה לגיטימית, מה המחיר? עד מה יביא יותר ביטחון לישראל? מה משרת יותר את העם? אני מרגיש שעכשיו יותר מדי מהוויכוח אודות החטופים מתחיל להתערב בשיח אחר אודות מלחמה על ארץ ישראל, על יהודה ושומרון. אנחנו צריכים להמשיך ללחם, ואני חושב שברגע זה העם שלנו מחויב מצוות הציבור, אנחנו חייבים להחזיר אנשים שאנחנו הפקרנו אותם. הפקרנו אותם. אנחנו, אתה יודע, אחיכם יצאו למלחמה ואתם תישארו פה, משה רבינו אומר. יש לנו אחים שנלקחו. וחובה דתית להחזיר אותם, זה לא רק עניין של כולנו מכירים את המצווה של פדיון שבויים. של פדיון שבויים. כולנו מכירים את זה. אז כל אחד יש לו את הפירוש ובאיזה מחיר ולא יתר על דמה. זה לא זה. יש פה, אנחנו חזרנו למדינה הזאת, והציונות הדתית, יש לנו מחויבות עמוקה לעם. רואים את זה בשירות הצבאי, רואים את זה בהתנדבות, רואים את זה במוכנות להקריב. אני חושב שאנחנו לא רק צריכים להקריב בשביל ארץ ישראל. ברגע זה, גם עכשיו להתווכח על זה, אבל זה מחר. עכשיו יש אנשים שפשוט מתים, ואנחנו, יש לנו ציווי דתי, לאחות את הקרע הזה, ולתקן ולהחזיר אותם בבית. וכפי שאמרת, העמדה המנוגדת היא עמדה לגיטימית, והיא עמדה שאומרת, אנחנו בשל החרדה שלנו לחיי אדם, אנחנו חוששים שאם נציל את החיים הללו, נפסיד חלילה, או נביא למצב שבו יהיו לנו הרבה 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 יותר חטופים, או חלילה הרבה הרבה יותר מתים. אתה יודע, אנחנו לא מקרים, אני כל כך אוהב את השיח כבר, משום שזה מאפשר, יש מחלוקת לשם שמיים. לא כל דבר הוא מחלוקת שלו לשם שמיים, ולא כל אחד שלא מסכים איתי, הוא טועה והוא פושע, זה לא נכון. יש פה ויכוח עמוק, אבל חלק מהוויכוח הזה לא קרה מהתחלת המלחמה. מהתחלת המלחמה אנחנו הכרזנו שהכל אפשרי, גם וגם. אנחנו ננצח ונחזיר את השבויים, ולא ניהלנו דיון עמוק במדינה. שבו בן אדם קם ואומר, אולי לא. אולי אנחנו צריכים לחשוב על המשמעות של עזה לארץ ישראל. זו אידיאולוגיה שחברות הכנסת שטרוק והשר סמוטריץ' מובילים. יש להם מלחמה אחרת לחלוטין. זה לא קשור למלחמת עזה בכלל. זה מלחמה אודות עתיד ארץ ישראל ועתיד גאולת ישראל. זה מלחמה אחת. יש מלחמה אחרת על הצורך לנצח בעזה. ולהחזיר את ההרתעה ולהחזיר את הביטחון. אלו הם ערכים רציניים שאפשר לדבר עליהם, אבל אף אחד לא מדבר בכנות כאן. אף אחד לא אומר, כל אחד, אתה יודע, אתה צריך לדלות את זה מאחורה. עכשיו, אני מדבר ישר. אני אומר, כן, אני שומע את הדברים האחרים, לי יש אומנם עמדות שונות בנוגע ליהודה ושמרון, אבל זה לא העניין עכשיו.
עכשיו, כשאני שואל את השאלה של ביטחון, אני מרגיש שעוד חודש, עוד חודשיים, לא ישנה בעתיד הביטחון שלנו, וזה ישנה בעתיד החיים של, של, של החטופים שלנו. הרב הרטמן, תרשה לי לשאול אותך שנייה שאלה, קצת פנים מגזרית. בעצם הציבור הדתי-לאומי, וגם ציינתי איזה כאן למנדי, היה באמת כתבה במוסף הארץ בשבת האחרונה על התהליכים הפנים-מגזריים של החברה הדתית-לאומית. אנחנו רואים שהסיפור של מה שהם קוראים לזה שם הדתי-תורני, אנחנו קוראים לזה חרדל, באמת הולך ומתחזק בחברה הדתית-לאומית. זה בעצם הזרם הכי, הולך לקראת להיות הזרם הכי דומיננטי. ואני תוהה באמת, כי הכל שאתה מדבר עליו, הכל המתון, הכל באמת ההומניסטי בתפיסה הדתית, שרואה את האדם ורואה את הצורך להחזיר את החטוף, ודווקא לשים פחות דגש על האדמה ויותר על האדם. עד כמה אתה מרגיש שבאמת הקול הזה הוא דומיננטי ומשפיע והולך לגדול ולהתפתח בתוך החברה הדתית-לאומית? זה מעניין, אתה יודע, כל סקר, אני ראיתי את זה גם בזה מאמר וסקרים ממש מרתקים. אני יודע שאני לא הרוב, אבל אני חושב שהציבור הציוני-דתי הוא הרבה יותר מורכב מההנהגה הפוליטית שלנו. תשמע, רוב הסקרים מראים שהציונות הדתית אפילו בטח עם העם, אם נטלי בנט רץ, הם לא עוברים את אחוז החסימה. אז בשבילהם להגיד שהם הרוב... תראה, אבל אנחנו רואים מה קורה לבן גביר בסקרים. כן, אבל זה לא רק, לדעתי, זה לא רק מהציונות הדתית. זה לא רק ממנו. אבל זה נכון, לא צריכים להתפק. אני יודע. אני מרגיש שהציונות הדתית מתחלקת פלוס מינוס לשליש, שליש, שליש. במאמר הזה הם מתחלקים לשליש, שליש וחצי, או רבע, רבע וחצי. יש, המפדל, רבע זה הגף החרדלי או התורני, רבע זה האורתודוקסי המודרני, אני קורא לו, וחצי זה המפדל הישן, שחצי מהם הם מתפלגים לשתי החלקים. יש עכשיו אתגר ומאבק תרבותי על עתיד הציונות הדתית. רוב מצביעי הציונות הדתית כבר לא מצביעים בשביל המפלגה ומוצאים את עצמם בכל מיני מקומות אחרים. אני חושב שרוב, חלק גדול, לא צריך להיות רוב. אתה יודע, אני לא רץ לכנסת לכם, לא צריך להגיד שאני הרוב. אני יודע שאני קיים ואני מייצג ציבור עצום. לא מייצג אותם, אבל העמדות שלי מייצגות חלק עצום מהציונות הדתית שמחובר, שדרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. שדרך ארץ לא קדמה לתורה, דרך ארץ היא חלק מתורה. והציבור הזה יש לו קול, הוא חזק, הוא חזק במקומות שונים, רואים את זה בנושאים של מעמד האישה, רואים את זה ביחס ללהט"בים, רואים את זה ביחס לשירות. עכשיו הנושא של שבויים, זה כאילו שבויים או יהודה ושומרון. המתח הזה הוא חבל. בוא נלחם את המלחמה הזאת, את הוויכוח התורני הזה, על מה חשוב לעתיד האומה בזמן אחר. בוא לא נעשה את זה עכשיו על הגב של החטופים שלנו. בוא נביא אותם הביתה, ושהציונות הדתית, אותו גבורה שהציונות הדתית והקידוש השם העצום של הציונות הדתית במוכנות להיכנס לאלונקה ולהקריב, וכשנמצאים בעזה אין, הציונות הדתית לא מפחידה בין, ולא מבדילה בין שמאל לימין, יש איזו מחויבות עמוקה לעם בציונות הדתית, והמחויבות הזאת היום, בוא נביא אותם הביתה. ובשהקול הזה יצא מהציונות הדתית, זה קול אותנטי וחשוב, שנכון, יש קולות אחרים, אני לא טוען להיות הרוב, אבל אנחנו חלק חזק מתוך הציונות הדתית, רק אין לנו ייצוג, משום שאנחנו מצביעים בשביל מפלגות אחרות, אין לנו שר בממשלה מהבחינה. למה זה חשוב? אני לא יודע אם זה חשוב. אתה יודע, אני איש חינוך. אני חושב ששינויים, במיוחד שינויים תורניים, ערכיים, צריכים לבוא בחינוך מלמטה. עכשיו, יכול להיות, לא רע שיהיה מישהו שיציג, אתה יודע, קידוש השם זה איך אנשים, איך הדברים נראים. הקול שלנו, אסור שהוא יהיה סודי. הוא לא סודי. אז אנחנו צריכים לדבר. לפעמים, אתה יודע, שרים יכולים לעזור, אבל לפעמים הם גם יכולים להזיק. שאלת, פעל טריין בכאן מורשת, מה? הכל בסדר, הנה. נכון, בדיוק. אני מסכים איתך, זה צריך. לכן אני כל כך שמחתי, ואני גם כל כך שמח על התרבות של השיח הזה. הרב הרטמן, הרי רוב המאזינים שלנו כאן זה מאזינים חרדים והכל. לא, דתיים לאומיים. דתיים לאומיים, גם חרדים, יש כאן שילוב מעניין, זה איזשהו קו תפר. יש כאן איזשהו מסר שאתה יכול להגיד כאן למאזינים מהמקום הזה, כי אני מאמין שיש הרבה ששומעים, שמראיינים פה ושומעים את הרב הרטמן, מכון שלום הרטמן, שיש לו איזשהו צבע מסוים. והם אומרים, אוי!
אוי ובוי, יש כאן איזה מסר שאתה יכול להגיד דווקא לחבר'ה שאתה, כמו שאמרת, אתה בוויכוח עמוק איתם, ויכוח לשם שמיים. אני אומר להם, אחד, אני מכבד, זה באמת ויכוח לשם שמיים. בוא ננהל אותו בצורה שתלמידי חכמים צריכים לנהל שיחה ציבורית. ובוא נזכור שחילול השם הכי גדול שקורה, זה כשחכמים מחללים את שם שמיים. בוא ננהל שיחה ערכית, רעיונית. ואני אומר לכם, אתם יודעים שיש מקום בתורה לריבוי דעות. בוא ניתן לזה מקום בתוך הקהילה שלנו. זה נמצא איך שזה, אתה יודע, זה נמצא איך, בין אם אתה רוצה או לא רוצה. והשאלה היא איך אנחנו נשוחח אחד עם השני. אתה יודע, ההלכה נפסקה כדברי בית הלל, בגלל שהקדימו את דברי בית שמאי לדבריהם. כבוד הדדי, ציבור שיש בו הרבה כבוד ואהבת חינם, זה יביא את הציונות הדתית לעמדה יותר חזקה בתוך העם שלנו, וזה גם יביא ליהדות מקום יותר חזק. מלחמות היהודים זה לא הדרך, ובמקרה הזה אנחנו, אסור לנו לפחד משיקולים מוסריים ערכיים. זה דרכה של תורה. הלל אומר, מנדלייך סנה לחברך לא תעביד, זוהי כל התורה כולה, בשאר פירוש היזיל גמור. זה לא דניאל הרטמן, זה לא יהודי ליברלי, זה הלל, שמנסה להזכיר לנו מה מהותה של תורה. ובמקרה הזה של החטופים, אני חושב, השיקול, עוד חודש מלחמה, עוד חודשיים, עוד יבוא זמן שנצטרך לעשות את החשבונות של כל מיני דברים. עכשיו, זה הזמן לשים את הבן אדם לחברו, ובן אדם המחויבות של בן אדם לקהילתו, על הציבור, במרכז השיח. הרב דוקטור דניאל הרטמן, נשיא מכון שלום הרטמן, שנשמע בשורות טובות בכל העניינים הללו. תודה רבה. תודה רבה לכם, אני מאוד מודה לכם.